אנשים, הגעתם לעוד ולוג של ניקול סלימנוב. אני לוחשת, אני מדברת. מה אני? תראו את התחביב החדש שלי. אוקיי, אז אני עכשיו בדרך לבית ספר. וואלה, לא אמרתי לכם מה אני עושה היום. האמת שגם אני לא יודעת מה אני עושה היום. זה כמו יום בחיי ניקול. אז אני אלך, אתם פשוט תראו מה אני עושה ביום יום. וגם היום אני מופיעה, אז כאילו... טוב, אני מקווה ששומעים אותי, אני בדרכים. ירדתי עכשיו, איזה חתולה חמודה! טוב, אני עכשיו נכנסתי לבית ספר, ליד הכיתה שלי, נה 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 נה. One hour later. Look at me, טוב, לסיפור שלי קוראים שוטר הערפדי. יש פה המון דברים שכתבתי, ואתם לא תראו. טוב, אז אני התקלחתי, איך אפשר לראות עם השיער? פחות או יותר, הוא כבר קצת התייבש. ואני אמרתי לכם שיש לי היום הופעה. אתם לא רוצים לדעת איך חדר נראה כשבת מחפשת בגדים יפים לשים. וואי, עם כל הבלגן הזה אני עוד אשבור את הראש. אין שרירים, אני חלשה. אנשים, אתם מכירים את זה, שאתם כאילו סתם במראה מסתכלים על עצמכם ומנסים להיות דוגמנים? כן, אני בטוחה שאתם לא מכירים, אני בן אדם אור בעולם. זה כנראה הריגוש שאני מופיעה. איזה מעיל אני אלבש? אוקיי, בואו תראו. יש לי את המעיל הזה. ויש את זה, שזה מתאים יותר. I just wanna run. וואי, המחשבה שאני צריכה לסדר את כל זה וזה קצת מעציבה אותי. בסוף אני לא לוקחת את המעיל, אני לוקחת ז'קט. טוב, הייתה לי בעיה במצלמה ולא יכולתי לצלם, ועכשיו היא שוב תוקנה. אוקיי, בסוף כן לקחתי את המעיל המושלם היפה שלי, ואני עוד מעט מופיע, וואי, כזה. ויספר מה בדיוק הולך לשיר, ותהנו בהצלחה. היי, אני ניקול, רגע, זה שמתחילים. ואני שרה את השיר של עדן חסון, שקיעות אדומות. ככה לפעמים אני נזכר באנשים. Yeah.
Sit me down, but I'll fall and סיימתי את ההופעה. עכשיו אנחנו פה באיזשהו מקום, קונים פלפלפלה, פלאפל יעני. לא! פיתה בואי לפה. טוב, חזרתי עכשיו הביתה. ועכשיו אני שמה לב שהבלגן הזה לא יסתדר בעצמו. מקווה שנהנתם מהסרטון, שימו לייק, תנו בסאב, תפעילו פעמון, ויאללה ביי!